נזכר בן אדם צדיק, זכן. אני מרוד, אני מרוד, מרוד, מרוד. כמעט כל חודש מנתקים לו את החשמל בבית. יש לו שן אחת פה. רק שן אחת. והוא לא מפסיק לחייך. אתה יודע, בדרך כלל מי שיש לו רק שן אחת, הוא מתבייש, הוא מחביא את ה... כמה פעמים אמרתי לו, בוא אני אעזור לך, אני אעזר לך לסדר לך את השיניים. טוב לו בשן שלו. יש לו שן אחת, הוא מחייך אליך עם שן אחת. זה נדיר מאוד בן אדם כזה. הוא מספר לי איך ביום שישי הוא הולך בשוק, ואין לו כסף לכלום. אמיתי אין לו כסף, לא סיפורים. אין לו כסף לכלום, והוא נושא עיניים לקדוש ברוך הוא, בא אומר לי, הרב, אתה יודע איזה ניסים שבורא עולם עושה איתי? אני יוצא לשוק, ואני רואה, אין לי מה לקנות, אין לי כסף לקנות. פתאום קורא לי מישהו שם מהדגים, אומר לי, בוא היוני, בוא נשמה שלי, בוא, קח שקית, ממלא לו דגים, קח שקית שיהיה לך דגים לשבת. הוא מהבשר, ממלא לו שקית של בשר, אומר לו, קח בשר שיהיה לך לשבת. זה מביא לו עגבניות, זה מביא לו מלפפונים. הוא עושה סיבוב בשוק, יוצא עם סל מלא. והוא בא לספר לי כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. אני לא רציתי להגיד לו, אחי, אבל מצד שני ברור להם גם לא נותן לך כסף. אל תשכח את זה, או שכן תשכח את זה. אבל הוא בחר לראות את הנס ולא לראות את ההלם. הוא בחר לראות את הטוב במקום לראות את הרע.